לכן ברמה הפרקטית, ביום יום, האדם כן חי בעולם של שינויים, הוא כן אוכל, שותה, יש טוב ורע, אבל ברמה הפנימית, הכי פנימית, אין הבדל, בין, אין הבדל בכלל בין מקום לזמן, ליש, לאין וכו' וכו'. איך חווים את זה? כן, זה באמת ככה. עכשיו, ככל שהאדם... לא, אבל זה לא... זה לא מסביר את הסלנות, כישורים, זה לא מסביר... תראי, זה פעם ראשונה שאת שומעת את זה, לכן צריך להסביר... לא, כי הלוגיקה עצמה היא פעם ראשונה שאת שומעת אותה. מה צריך להסביר את זה? אני לא יודע, להסביר את זה. לא, לא, שהוא אמר שכרגע אתה חווה את השלך, אם היו מנסרים את השולחן, או לך, היית חווה את כרגע, היית חווה את זה אחרת. נכון, ברור. לא יודעת למה אתה פעם חווה את זה ככה ופעם ככה. לא, אבל אפילו לא אמרתי שזה פעם ככה ופעם ככה. אני כרגע שתיתי, נכון? לא הסברתי. אני כרגע שתיתי. אם שתיתי, זה אומר שאני חווה הבדל בין צמא ללא צמא. נכון. יש הבדל. נכון. אבל אף על פי כן יש שתי פרספקטיבות. יש לנו את הרובד החיצוני של השינויים, וברובד הפנימי, בתוך, בתוך, תוך, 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 תוכי, אין אצלי הבדל בין לפני, לאחרי, לפה, לשם, לטוב, לרע. בדיוק כמו שאצל אלוהים, או בדיוק כמו במציאות. שמצד האמת אין הבדל, ואף על פי כן הוא בורא ועושה ומשנה וכו' וכו'. זאת אומרת שאם עכשיו אני פותחת לך את היד, כואב לך ואתה רץ... ברור. בבית חולים, ובאופן מקביל אתה אומר... זה לא קורה. זה לא קורה. או זה קורה, לא רק שזה לא קורה, שאין הבדל בין קורה ללא קורה, זה עוד יותר גרוע מזה. מה אני אגיד לך? בסדר, נשמע לך מדע בדיוני. בסדר, זה עניין אחר. לא, עכשיו השאלה היא, מה האמת? מה זאת אומרת מה האמת? כי אם את באמת התבונני על המציאות, את תגלי שמצד האמת, למרות שכל האירועים שלנו עכשיו מתרחשים, אף הפיכן הם לא באמת מתרחשים. אני אחזור איתך לדוגמה של החלום. עד אחרי בשינה חולמת חלום, ובחלום קוראים מלא התרחשויות. עכשיו אנחנו מסתכלים עלייך שאת חולמת, התרחשויות האלה מתרחשות? בראשי. אבל הן באמת מתרחשות? בראשי. לא, באמת. פה, פה, בחדר, הן מתרחשות? לא. אז הן מתרחשות או לא מתרחשות? גם וגם. הן בתוך החלום מתרחשות, מצד הבחוץ הן לא מתרחשות. בממד אחר, נגיד. כן, אבל זה גם, אבל הן גם מתרחשות וגם לא מתרחשות. הרעיון הוא שמצד אלוהים, אין הבדל, גם מצד אחד, הוא ברא את העולם. מה שאמרת עכשיו? בוא נבדוק. אתה אומר, הן גם מתרחשות והן גם לא מתרחשות. נכון. מבחינתך הם לא מתרחשים? מבחינת האמת. בראשי? לא, מבחינת האמת גם ציפור וגם זוכור. אני אתן לך דוגמה. מבחינת האמת זה בראשי, אבל אתה לא רואה. לא, אין לי בעיה, אני מקבל את זה. זה קורה לך בתוך הראש, ומפרספקטיבה שונה, כשינה. את לא מודעת. בתוך החלום, את חולמת חלום, ויש התרחשות. לא, נגיד עכשיו אני חושבת מחשבה. היא קיימת במציאות. לא, היא גם קיימת וגם לא קיימת בו זמנית. אם עכשיו אני מדמיין פיל, הוא גם קיים וגם לא קיים בו זמנית. אבל היא בראשי, מה זאת אומרת היא לא קיימת? היא קיימת. לא, היא לא קיימת, היא קיימת כמו השולחן הזה? לא. כולם רואים את השולחן, כן. זה בכלל לא קריטריונים? היא קיימת בסוג קיום אחר, לא אמרתי שהיא לא קיימת. אמרתי שהיא קיימת בסוג, בדרגה אחרת. כל מה שאת רואה פה... קיימת בדרגה אחרת, זה לא גם... תחשבי שעכשיו אלוהים הלך לישון, והוא חולם את מה שקורה פה, בסדר? כשאתה קיימת בדרגה אחרת, זה לא אומר גם קיימת וגם קיימת. אז אני אסביר לך למה אמרתי את זה. זה לא אומר את אותו... אני אסביר לך למה אמרתי את זה. אני אסביר לך למה אמרתי את זה. כי מבחינת הפרספקטיבה הגדולה ביותר, זה בכלל לא קיים. אני אסביר לך מה אני אומר. אני אסביר לך. יש לי עכשיו מחשבה ברורה. כן. אוקיי? אתה אומר, היא גם קיימת והיא גם לא קיימת, כי מבחינת המציאות, היא לא... אתה יודע מה, אני אפילו... את שואלת, למה... אני אסביר לך את מה ששאלת, את אומרת, למה אתה אומר שזה לא קיים? תגיד שזה קיים בדרגה אחרת, למה אתה אומר לא קיים בכלל? נכון, נכון, זה מה שאת שואלת. לא, אני אומר שזה לא קיים בכלל. זה גם ממש קיים וגם לא קיים בכלל. כשאת חולמת חלום, נגיד שעכשיו את חולמת חלום, בסדר? בחלום קורה... הוא קיים. יש פה כמה מצבים. דבר אחד, זה קיים בתוך החלום שלך. דבר שני, מבחינת החדר שלנו, זה קיים פחות. זה קיים, אבל אנחנו לא רואים את זה. בסדר? ומצד ה... לא אומר שלא, שנייה. אבל אם אנחנו נלך עוד במעגלים, ברמות של תודעה, מבחינת הישות שחולמת אותנו... אם נלך במעגלים, זה קיים. אז מה שאני מגלה לך, שאם תלכי לתודעה הראשונה, מצידה זה לא קיים בכלל. בואי, את מסכימה, אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. למה שאני אמין בכלל? בואי נבדוק, את רוצה שאני אבדוק? אני בודק, אל תאמין לי, בואי נבדוק.
אני אסביר לך למה. נגיד, את יודעת, את מכירה את המושג הזה שנקרא חלום בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום. גם חולם, והוא מתעורר והוא רואה שהוא בתוך חלום, ואז הוא מתעורר ועוד פעם רואה שהוא בכלל בתוך חלום, בסדר? עכשיו, אנחנו צריכים להסכים שככל שהחלום פנימי יותר, כך הוא פחות אמיתי. עוד פעם, הוא בפנים, מבחינתו זה ממש אמיתי. אבל זה פחות אמיתי מהצד שלנו, זה כאילו יותר, זה יותר בדיוני ופחות, יותר, זה רק חלום, זה לא מציאות. חלום ומציאות. יש אצלך הבדל מחלום למציאות? כן, אבל זה קיים וזה קיים. זה לא מתווכח איתך, אין לי בעיה. אז את אומרת למה אתה קורא לזה לא קיים? כן, זה... אני אסביר לך מאוד פשוט. אמרת זה קיים ברמה אחרת, בסדר. אין בעיה. אז קודם כל מסכים איתך, זה קיים ברמה אחרת. אבל אני אגיד לך למה אני קורא לזה לא קיים. מה ההגדרה של לא קיים? תגדיר לא קיים. ואני אסביר לך מה הכוונה לא קיים. לא קיים פירושו שכל הדברים קיימים כישות אחת. זה נקרא לא קיים. זה לא שזה לא קיים, זה קיים כישות אחת. אם אנחנו ניקח את הכוס ואת הכיסא ואותך ואת כל הדברים ונכניס אותם לתוך נקודה אחת, הם קיימים? כן. הם קיימים? לא. הם קיימים. ניקח את כל הקוסמוס כולו ונדחס אותו לנקודה אחת. וניקח את כל הרוע הזה. בסדר, אבל את יכולה... ונסתכל על זה. יש שם שולחן? כן. באמת יש שם שולחן? לא. זה גם וגם, כי כשהכל אחד, לפני המפ... את, את חושבת שהפעם, מה את חושבת? שהפעם מפץ גדול, בריאת עולם, מה בא לך? איזה סיפור תבחרי. כשאתה עובר הכל אחד... שנייה, שנייה, שנייה. זה בדיוק מה שאני מסביר לה עכשיו. את חושבת, מה את חושבת שהיה? אני אומרת שהיה פעם מפץ גדול? מה את חושבת? תאמרי אחד מהשניים. את רוצה את פירוש שלישי? כן, הוא היה. היה. יפה, לפני המפץ הגדול, היה את השולחן הזה? כנראה שזה פוטנציאל. יפה, אז בסדר, אבל זה פוטנציאל, אז זה היה קיים כפוטנציאל, בסדר? כן. למרות שגם נשאל, ומה היה לפני הפוטנציאל? אבל זה מה שהתכוונתי, שאמרתי לא קיים, הכוונה קיים כפוטנציאל, בסדר? אני אגיד לך יותר מזה, אם עכשיו היינו לפני המפץ הגדול, והיינו מסתכלים סביבנו, היינו יכולים להגיד, הנה, אתה רואה פה זה השולחן? לא, עוד אין מקום, עוד אין מקום, עוד אין זמן. לא שייך להגיד שולחן, כיסא, לפני, אחרי, אתמול, היום. נכון? זה הכוונה לא קיים, לא שזה באמת לא קיים. הכוונה שזה לא קיים כי ישויות נפרדות. תסביר מה זה כולנו אחד, כל אחד. הנה, הסברתי לך עכשיו. אם אני שואל, כנראה שלא. אז בואו נסביר את זה עוד פעם. רגע, קודם כל, איתך, את הבנת את הנקודה? שאמרתי לא קיים, לא התכוונתי לא קיים בכלל. זה לא יכול לא להיות קיים בכלל. כי אם זה קיים כרגע, אז הפוטנציאל שלו לפחות תמיד קיים. נכון. הכוונה זה לא קיים כישות נפרדת. זה לא קיים כישויות נפרדות, זה קיים כישות אחת. אבל מה שאתה אומר זה קיים כישות אחת. תסתכלי, יש לך שכל, בסדר? את כרגע רואה פה כיסא. ואת חובה כיסא. השכל, יש לך חושים שרואים כיסא. והשכל שלך רואה את הכיסא, את אומרת הנה כיסא, אז את חובה כיסא, קיר, בן אדם, נכון? כן. עכשיו אותו שכל בדיוק, יכול, איך הוא מקבל את המידע? עכשיו תסתכלי, התודעה שלך חובה כיסא. כי המידע נכנס דרך החושים, השכל מנתח את המידע שנכנס דרך החושים, וחווה, והתודעה חובה את הכיסא. עכשיו, השכל שלך יכול להסתכל לעוד מקום. הוא יכול להסתכל על הכיסא, אבל הוא גם יכול להסתכל על הדברים מפרספקטיבה נוספת, מהפרספקטיבה של לפני הבריאה, מהפרספקטיבה של המהות של הדברים. אוקיי? אני מסביר, מה זאת אומרת? אני אסביר עוד פעם. שאני אסביר לך מה הכוונה, כל אחד. אה? טוב, אני אסביר את זה. הכיסא הזה, אוקיי? זה דברים שצריך להבין אותם, זה רוב האנשים, זה כמו שיעור בסינית למי שלא מכיר את הנושאים האלה, בסדר? אבל ככה זה עובד. צריך פעם אחת, צריך לעבור את המשוכה הזאת ולהבין מה זה חיים כרגיל. הדבר האחרון שמעניין אותי בחיי היום-יום זה הנושאים האלה. זה לא מעניין, אבל פעם אחת צריך לעבור את זה. זה כמו שאומרים, כאילו, תבין, נגיד לדוגמה לימוד אנגלית. אחרי שתדע אנגלית, אתה כבר לא לומד יותר אנגלית, אבל אתה פעם אחת צריך ללמוד אנגלית. פעם אחת צריך להבין את המושגים, להבין איך זה עובד, מי נגד מי, ולמה, ואחר כך תתחיל לשחק. כאילו, תדע את כללי המשחק, ואז לא תצטרך כל מה להתעסק איתם. מדובר פה על עניינים שצריך להבין אותם פעם אחת. יש פה כיסא. יש פה זה, יש פה שם. אוקיי, עכשיו, כל הדברים האלה עשויים. ממה הם עשויים? מה זה כיסא? ממה הוא עשוי? מחומר, עץ. ממה זה עשוי? ואני זה תודעה, וזה כיסא, וזה דומה, וזה צומח, וזה מדבר, וכל שאר הסיפור. גם בכיסא יש תודעה. נכון, עכשיו שנייה. בסוף התהליך, או שגם לך אין תודעה.
בסוף התהליך, זה אותו דבר בסוף. אתה והכיסא בסוף אותו דבר. עכשיו, בסוף התהליך, אתה מגיע להבנה שהכל מתהווה מדבר אחד. זה אנחנו מסכימים על העניין. עכשיו, מה זה אותו הדבר? עכשיו, איך זה קשור לכל אחד? ומה הכל מתהווה מדבר אחד? מה הדבר הבסיסי ביותר של הקיום שלנו? מקום וזמן. אנחנו מסכימים? המקום, שזה קדימה, ימינה, שמאלה, אין סוף, וזמן. לפני, אחרי, אתמול, היום, עבר הווה עתיד. עכשיו, מה עשוי הזמן? הזמן עצמו, מה הוא עשוי? ממד הזמן, מה הוא עשוי? ממד המקום, מה הוא עשוי? אז לפי כל התיאוריות, וגם בלי תיאוריות אפשר להוכיח את זה, אבל זה לא משנה. אם תרצו, זה יהיה הנושא, אבל כרגע זה לא הנושא. לפי כל ה... אם חוקרים את זה מספיק, אז הזמן והמקום עשויים מישות אחת, שהיא לא זמן ולא מקום. כשאני אומר לא זמן ולא מקום, איך זה נראה לא מקום? זה נראה, כאילו ניקח את כל, המקום כולו, כאילו תדמיינו את כל הקוסמוס, תדחסו אותו לנקודה, תיקחו את כל רצף האירועים, תדחסו אותו לנקודה, כאילו זה, ונקודה אחת, וגם תמחקו אותה. זה נקרא כלום. זאת אומרת שכרגע זה עשוי מכלום. עכשיו, השכל שלך מקבל מידע דרך החושים שיש פה כיסא ופה כוס וכו' וכו', שיש ישויות נפרדות. אבל השכל שלך, אם הוא מתבונן לתוך המציאות, הוא גם יכול לקבל מידע נוסף שלמרות שאני דרך החושים רואה את הנפרדות, דרך ההבנה שלי אני מבינה שזה לא נפרד. ואז יש לך שתי, חוויות בו זמנית. אז יש לך שתי חוויות בו זמנית, ואז את גם חובה שזה אחד, אז לא שייך שתגיד אני רוצה ללכת לשם, כי אין הבדל בין פה לשם. לא שייך שתגידי הצלחתי, לא הצלחתי, כי אין הבדל בין שום אירוע בכלל, אירועים בכלל לא קורים, ובו זמנית הם גם קורים. וזה באמת ככה. במקרה זה באמת ככה. זאת אומרת שהנפרדות היא אשליה. לא. היא פרספקטיבה של המציאות. יש מציאות שבה מצד אחד מתרחשים אירועים, מצד שני גם הכל אחד. זאת אומרת שאין הבדל בין לפני לאחרי, לאתמול, לשלשום, לימינה, לשמאלה, לפה, לחלל. היה לך איזה אירוע מכונן שהגעת אליו? כן, חקירה מתמדת. אוקיי. אני לא מכיר, לא רואה את האתר בכלל. קצת נשמע כמו הסרט... מטריקס. כמו? לא, מטריקס... האחרון, ההתחלה? לא מכיר. לא. זה עניין של הבנה, זה עניין של הבנה. זה לא ביום אחד מגיעים לזה, אוקיי? זה עניין של הבנה, של תהליכים. קודם כל אתה מתחיל ב-אני רוצה ליהנות יותר. בסדר? אתה מתחיל, אני רוצה ליהנות יותר. מה אני עברתי? קודם כל אני רוצה ליהנות יותר. מה אני בא לך לעשות? ליהנות. בוא נהנה. איך נהנה יותר? אתה בסופו של דבר מבין שזה בתוך, זה לא משנה מה קורה לך, זה משנה מה אתה חווה את מה שקורה לך. זה, אתה מגיע להבנה הזאת מאוד מהר. אתה מבין שבעצם משנה מה אתה חווה. ואז אתה... מה? אפשר לעצור את זה? אפשר, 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 עצרתי שם, זה הספיק לי. לא, תמשיך לשם ה... לא, שנייה, לא, ברור שאנחנו נמשיך, חכי. לעצור בזה, כאילו, לא נמשיך לחקור, אפשר להשתגע מזה, כאילו... חכה, חכה. לא, משתגע זה לא בהכרח רע. שאתה בבית משוגעים, אם אתה משתגע, זה לא... עזוב, זה לא משנה, השתגע או לא. השאלה כמה טוב לך, בוא תסתכל. אני לא ישר התחלתי לחקור. הלכתי עם הקונספט הכללי שאומר, תאהב את המציאות, תקבל את מה שיש, תרצה את מה שיש, כל השיטות האלה. ויישמתי אותם, וזה עבד לי. אז גיליתי שאני רוצה יותר טוב. אז גיליתי שאני לא מצליח לעשות את זה 24 שעות במה בלי הפסקה, ושזה גם כל הזמן יגדל. אתה יכול לאהוב את מה שיש, אבל אתה לא באמת אוהב את מה שיש, אתה לא באמת רוצה. אתה יכול להגיד, טוב, אני מוכן לשתוק, אבל באמת לרצות, אתה באמת רוצה את זה שרע לך, ואתה באמת מכל יום אוהב יותר את המציאות יותר מאשר אתמול. איך אתה יכול לספק כזה הנאה? מחשיבה חיובית או שלילית, זה לא עובד לך. ואז אמרתי, אני חייב להבין את מנגנון הרצון. אמרתי, אם אני אבין את המנגנון, אמרתי, הכל בסופו של דבר סובב סביב הרצון. ככל שאני רוצה יותר את המציאות, ככה יותר טוב, אני רוצה פחות, יותר רע. אמרתי, אני חייב לפצח את הרצון. מה פשר הרצון? מה זה הרצון? אמרתי, לעצמי, אם אתה חכם כל כך גדול, ואתה מכיר את כל התיאוריות, ואתה יודע בדיוק איך להיות מאושר, אז למה אתה לא מאושר? כי אתה יודע איך להיות מאושר, אתה מכיר את כל הטריקים. תחשוב חיובי, תחשוב משם, תאמין בעצמך. ואתה יודע את זה, אתה לא עושה את זה, למה? מה, אתה לא רוצה להיות מאושר? אמרתי, אני חייב להבין מה קורה כאן. אז שלב ראשון הבנתי שיש, שאני בכלל לא בוחר, שרק חשבתי שאני בוחר, אוקיי?
הבנתי שבכלל יש משהו ששולט בי ברצון. אז אמרתי, טוב, יש איזה מישהו שמתעלל בי, שולט בי, לא מבין מה קורה פה. אמרתי, בוא נתחיל להבין את העניין, אוקיי? ואז הלכתי עם ההתבוננות, מה זה הרצון, מה זה אני? אני זה הרצון שלי, אני זה המחשבה שלי.